אהלן אנדרס, מה נשמע? היי יואב, מה שלומך? אני בסדר גמור, אנחנו התכנסנו כאן כדי לדון באמת בקורס בהובלתך, קורס שבקרוב אנחנו נפיץ ונפרסם ונפתח. ובעצם עולה השאלה, נורא מסקרנת אותי, מדוע אנשי מקצוע או אנשי טיפול, בעצם צריכים לעסוק בעולם הפסיכוסומטי? למה להציע קורס לאנשי טיפול שעוסק בעולם הפסיכוסומטי? אז אני אשמח להתייחסות שלך לגבי השאלה הזאת, ומשם אנחנו כבר נמשיך לצלול לעובי הקורה. אוקיי, אז זה קצת דומה, זה קצת קשור בעצם גם לאופן שבו נבנה, שבו בנינו את הקורס, ואתה יודע, כי היית שותף מלא בבנייה, אז פסיכוסומטיקה בעצם היא תחום שהוא מתבסס על הרבה ידע של פסיכותרפיה וידע של רפואה וידע של פסיכופיזיולוגיה ובעצם על ידע קיים מכל מיני דיסציפלינות, מולטי דיסציפלינרי. והתחום עצמו של הפסיכוסומטיקה עושה כמה דברים, הוא מנסה לאגד בין סוגי הידע האלה, אבל לא רק לאגד אותם, אלא גם לייצר ביניהם איזו אינטגרציה קונספטואלית תיאורטית, ולאחר מכן גם אינטגרציה בתחום האבחוני, ובאינטגרציה גם כמובן בתחום המעשי הטיפולי. ולכן יש, לדעתי, ואני מניח שגם לדעתך, יש מה לחדש בתחום הפסיכוסומטיקה, גם למי שכבר יודע טיפול, ונהפוך, אנחנו רוצים אנשים כאלה שיבואו לקורס, אנשים עם ידע רב בטיפול. כן, ואני אחדד באמת את מה שאתה אומר, שזה בעצם סוג של משפח כזה, אנחנו בעצם מתחילים מרקע תיאורטי, פילוסופי, תרבותי, של עולם הגוף נפש, ולאט לאט אנחנו בעצם מצמצמים את הראייה לממש ראייה של התערבויות טיפוליות ומודלים, כדי שהמשתתפים יבנו או יקבלו את כל התשתית הזאת ויוכלו ליישם על גביה את הטכניקות הטיפוליות כבר במהלך הקורס או אחריו. נכון, בדיוק. זה קצת כמו המודל ההולוגרמי ליקום, זאת אומרת, בחלק אחד של ההולוגרמה יש את כל הדבר השלם. אז כשאדם מבצע התערבות בכאב, התערבות קונקרטית, רצוי שגם ידע את הפילוסופיה מאחורי, את את המנגנון, ואז יוכל להפעיל את הטכניקה. זאת אומרת, כל הידע הזה, כמו שאתה אומר, משפך הוא דימוי מצוין. מהרחב אל הצר, גם הנקודה הצרה ביותר צריכה להכיל את הידע הרחב ביותר, על מנת שההתערבות תהיה מתאימה ויעילה. אז בוא תספר לי בעצם, פחות או יותר, מה הולך להיות בקורס? בעצם אילו תכנים יפגשו המשתתפים והמשתתפות? אז אוקיי, אז אנחנו נתחיל מאיזושהי נקודת מבט יותר רחבה, בתחום ה-Philosophy of Mind, מודלים של גוף ונפש, האם אפשר לדבר על קשר, אילו קשרים יש בין גוף לנפש וכו'. לאחר מכן אנחנו נתמקד קצת בסימפטומים יותר ספציפיים, גם מבחינה רעיונית, איך אפשר לראות סימפטום כמו קונברסיה, או כמו תופעה פסיכוסומטית, או כאב מסוים, הוא יכול להיות ברמה של הסבר פסיכוטי לכאב, לפי מבנה פסיכוטי או הסבר נאורוטי וכו'. לאחר מכן נדבר על אבחון, נציע איזשהו מודל מעשי לאבחון, דרך איזשהו כלי שהתפתח ככה בתוך החשיבה הפסיכוסומטית, ואז נדבר גם על כל מיני גישות, עם גישה יותר דינמית לעבודה פסיכוסומטית, עם תסמינים פסיכוסומטיים, גישה שיותר מתייחסת לסימפטום כהצטברות של דברים שהודחקו בלא מודע, רגשות, קונפליקטים וכו', וגם גישה יישומית יותר שמדברת על המנגנון הדיסוציאטיבי כמנגנון שעומד בבסיס תופעות פסיכוסומטיות. וכל מיני מרצים ידברו על הדבר שיותר קרוב לליבם, שככה יותר אמונים עליו. אנחנו באמת מציעים בקורס הספציפי הזה מומחים מכיווני מחשבה שונים, וכל אחד נותן את האינפוט שלו ואת המומחיות שלו, כדי באמת לסדר את המשפך שדיברנו עליו קודם, בצורה מדויקת ביותר, ולתת למשתתף איזה שהם כיוונים גם מגוונים וגם עשירים, כדי באמת במפגש עם מטופל או מטופלת שסובלים מבעיה פסיכוסומטית, נוכל באמת להשתמש בכל כלים של הקורס כדי לעשות עבודה טיפולית איכותית.
אני חושב שגם נקפיד על אינטגרציה, זאת אומרת, אפילו שהמרצים הם שונים, יהיה ניסיון לייצר שיח אינטגרטיבי, לא דווקא הומוגני, הטרוגני, אבל שיש לו איזושהי תפיסת עולם שבתוכה יכולים מגוון הכלים והתפיסות האלה להסתדר ולייצר אפילו משהו גדול מהתפיסות עולם האלה. לסיום, להערכתך או דגש שאתה רוצה למסור למי שצופה או צופה בנו, למה שווה להירשם לקורס? א', זה מעניין, אבל טוב, אני כן, קהל שבוי. זה מעניין, אני חושב שהסימפטום הפסיכוסומטי, הגוף לא מספיק מדובר, והקשר הזה בין הגוף לנפש הוא לא מובן מאליו, יש בו הרבה יותר הפתעות ממה שאנחנו חושבים. מעבר לכך, זה מאתגר, הגוף או הסימפטום בגוף הוא הדבר שהוא הכי מתעקש, זה הסימפטום הכי עקשן. הגוף מצד אחד הוא הדבר הכי קרוב אלינו, הכי אינטימי, ומצד שני יש הזרה מאוד גדולה של הגוף בתוכנו, בגלל אלמנטים תרבותיים והתפתחותיים וכו'. ולכן נראה לי שבכל סימפטום קיים גוף, אנחנו יודעים היום שאפילו כל מחשבה קורית בכל הגוף, וכל דבר יש בו גם את זה, גם את זה וגם את זה, ולכן אני חושב שמעניין להתעסק בזה. נדר. אז לצופים ולצופות מוזמנים להירשם לקורס עבודה טיפולית בסימפטומים פסיכוסומטיים מתוך עמדה אינטגרטיבית. אנחנו נתחיל בקרוב, אז שווה להצטרף. תודה, אנדרי. אני אשמח לראות אתכם. תודה. ביי, יואב.